המסכות שלנו, זכוכית מול הרגש, מכותיה עם הליבה מתעוררת. איזה פחד היה, רק עשן ברוח האבות. עכשיו האוויר מתוך כוח, שריפת האור. השני שהעולם מסתובב, היא שנה שבורחת באגרוף. אנחנו הצעקה ששוברת כל שעון. לפני המקילה. השמיים מוצאים את צבע האור שלנו, כוח הכבידה נדר אבות. אנחנו רוקדים על רקס הרקנות עד התהום, מראים לנו לשיר. רקיות רגליים, מקהלה של שבירת קרחונים. עכשיו איפה השתיקה מתפוצצת? עכשיו היכן שהשקר הופך לאפר, אנחנו הפצע ואת הנשיא הריפוי. הרקנות והשפע באותה נשימה. הדמעות שלנו חומצה לשכשרות שנקרא גורל, אבל זה היה רק סיגים. מה שאיבדת מעולם לא היה שלך, עכשיו אתה לוקח את אישו מים כשומר. האחרון יהיה הראשון בגחלים, האבק הראשון בסערה של לידה מחדש. אנו שוזרים זמן מתוך האומץ שלנו, תת מי גונב את כל השעונים. מדבר על הרגע שבו המסכה מתנפצת. היכן שהספק האחרון נשרף, מי אנחנו? ניצוצות בבשר האינסוף. התשובה הכל ושום דבר באותו הזמן. שבלחלה מעכל אותנו, אנחנו עדיין כאן, שתי הברות בפה של נצח. לחישה הפלדה נמסה. קולות, הזירת ונשירת דיבור גרונית, מאוד בוהים אופריים, שינוי כאילו כדור הארץ עצמו פורץ דרכם. בגשם קוליים את מקצות פורחית מתנפצות, וחורים שחורים שבולעים אור כוכבים. ניתן לשמוע באופן תת מודע פעימת התופים, אלה שמרח כדופק להיות חסר נשימה, שהופך לחיית דפיקות במקילה. סמל הקריסת, מחזורים ישנים, הטסט רק הנדש ליד הגבלה, מזמור לכל מי
שמכיר בתכנית הבריאה מחדש בטוב ובונו. אני התפרקתי לרקמה מסלית אשר מתנפחת לנו לגוף השערה. צחוק הארבע מימדי רודף אחרי חמדנות אל קבריהם. מה שפעם פעמו בנפרד פועם כעת פרק קצר. הרי שקרים מתמוטטים, שם המקהילה שלנו מחדדת את הנשימות. לפני המקהילה לפני גם קהילה הכל מגלק סירפון יבש שוחקים. רק קובע מגעון שכבר הזמן ברם אותו ככה בשערה שהוא מדהיקי נשימתלו כשימו השינה של וקשלנו אסף כאשר שיר ילדים שלנו. מקהלה שבע נחמישים מקדיין הרשים הגורות החן שגלגלת הנשמות משמינה את בטון השקרים עכשיו. איפה צחוק זורע הרס על האלגוריתמים של כוח. אנחנו ניחש מנסקה כתרה